רציתי גבר, גבר, לדבר איתך על משהו, הגבר שלי, או איך שאתה קורא לזה. רציתי לדבר איתך על העניין הזה ש... תשמע, מחר יש לי שידור מאוד מסובך, שמינית הגמר הרגעים הגדולים, שנית ושלישית, שאני חייב לביניהם. אני יודע, אז עכשיו מה קורה, אני חייב... בגלל זה אני נורא מעריך אותך, שלמרות שאתה בן אדם כל כך עסוק, אתה נשאר לחזרה, זה מאוד יפה מצדך. אבל בדיוק על זה רציתי לדבר. אה, זה כל כך יפה, באמת, אני מעריך את זה באופן אישי שאתה נשאר. תודה. בחיי, וזה גם סוג של פיוס בינינו, צביקה. אתה יודע, אתה סירבת לי למישל חנן. אתה יודע שאתה סירבת לי למישל חנן. אני מודה, בן אדם, אז די, אז בוא נתפייס ונגמור עם זה. איזה יופי שאתה נשאר. כן, זה... נכון? נינה לה, בואי, מתוקה שלי. נכון שזה יפה שהוא נשאר לחזרה? בטח, אני מציע שתשאיר אותו לחזרה, שתהיה ארוכה, כדי שנוכל ליהנות ממנו. בטח, אני אוהב אותה גם, יופי. אני מאחל לך שלא יצא לך תקנית בחיים. הרבה זמן, הרבה שנהנים. הרבה זמן. גבר, בי גבר.